כמה מילים על יאיר לפיד, מסמכים, עובדות וזיכרון. ברקע עדותו בפרשת 1000, מילצ'ה נתניהו, זה הולך להיות קצת מרגש, לפחות בהתחלה, שלא תגידו שלא הזהרנו. הנה, אני כותב את הדברים האלה רגעים לפני ארוחת השבת. הקטנים, שהם כבר לא כל כך קטנים, מסדרים שולחן, הגדול נסע להביא את אמא שלי, הם לא היו רגועים השבוע. ראש הממשלה תקף את אבא שלהם בפרעות בפייסבוק ובנאומים, יושב ראש הקואליציה קרא לשטינקר מעל הדוכן, כל 5 דקות מישהו אמר להם שאני צריך הבטחה. האם הגענו למצב שאם מזמינים אותך לעדות במשטרה ואתה אומר את האמת, צריך מאבטחים שישמרו על הגב שלך? אוסף המניפולציות הרגשיות שבקטע הקצר הזה הוא מרשים. החל בראש הממשלה תקף את אבא שלהם ולא חלילה את לפיד הפוליטיקאי, וחלה במאבטחים שישמרו על הגב שלך? מזכיר לכם משהו? זאת כנראה הדרך הקצרה והאפקטיבית של לפיד למנוע כל ביקורת, להפוך כל גינוי לקליע פוטנציאלי. זה יום שישי. אבל עכשיו נחזור יום קודם, יום חמישי, לפיד מתראיין בחדשות ערוץ 2. שימו לב מה הוא אומר שם כאשר הוא נשאל על הפגישה עם מילצ'ן ומערכת היחסים איתו. קודם כל החוק לא עבר. לא משנה מה ניסו, לא משנה מה אמרו. בכל קשור ניגוד עניינים, זה לא כל כך משנה מבחן מקצוע, משנה אם היה ניגוד עניינים. תראי, אני עבדתי לפני 22 שנה אצל מילצ'ן. ועדיין, הלכנו למשרד המשפטים, היה הסדר ניגוד עניינים, עשינו הכל מסודר. יש דבר כזה בעולם, אנשים ישנים. למה ישבת פגישה איתו ודיברת איתו ועם רפרנטית? שר אוצר, התפקיד שלו. הוא יושב עם אנשי עסקים, הוא יושב עם תעשיינים, הוא יושב עם ועדי עובדים, הוא יושב כל היום עם אנשים, וכל אחד מסביר מה טוב לדעתו למשק. והוא אומר לו, רוב הזמן, חלק מהעבודה של שר אוצר זה להגיד לא ככה שיש שם בעיה לשבת איתו על משהו שכל כך יועיל לו באופן אישי? אין שום בעיה, עובדה שעשינו הליך מסודר, גם מול משרד המשפטים, גם בנוכחות משרד אוצר. הלכנו למשרד המשפטים, עשינו הסדר ניגוד עניינים, הכל היה מסודר. שמעתם את לפיד? עמיתנו הראל סגל פנה הבוקר במסגרת תוכניתו בגלי צהל למשרד המשפטים וביקש את מסמך ניגוד העניינים של לפיד. הנה הוא לפניכם, זה המסמך שבו נקבע מראש, על פי הצהרתו של לפיד, בעניינם של איזה אישים או גופים הוא מנוע או מוגבל מלטפל בשל קשר אישי, עסקי או קשר מסוג אחר. הכל נבדק על ידי משרד המשפטים ובסופו מונפק המסמך. המסמך הזה עליו חתומה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. מילצ'ן, עיניכם הרואות ברשימה הזו, לא נמצא כאן. לפיד נאחז במסמך הזה כחותמת כשרות לפגישה עם מילצ'ן, כאילו הכל היה מסודר כדבריו, בזמן שהעובדות מראות אחרת. זה המסמך, כאמור, מילצ'ן לא כאן. אגב, כדי להסיר כל ספק, מבהירה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה שהימנעות לפיד מטיפול בעניינים בעלי זיקה אישית חלה גם על מי ששמם לא מוזכר במסמך הזה. אז האם מדובר כאן בבעיית זיכרון קלה של לפיד? אולי, אבל איזה מזל שאצל לפיד הכל מסודר ומתועד. אפילו היומנים מסודרים. הנה יומן הפגישות בזמן שכיהן כשר אוצר. תומר אביטל מפרויקט 100 ימים של שקיפות שקיבל את היומן הזה, בדק אפלה ופלא, לא מצא בו תיעוד לאותה פגישה או לכל פגישה אחרת עם מילצ'ן. חומר למחשבה לחוקרי המשטרה שמיירו לאמץ את עדותו של לפיד, אבל מה עם העובדות הבסיסיות האלה? שאלה. כשהפרשה הזאת, החשודות האלה ברורים מספטמבר 2016, למה אז אתה לא הולך למשטרת ישראל ואומר, זה מה שנתניהו ביקש ממני. אני מודה, תראי, כשהייתי במשטרה, והם סיפרו לי את זה, אני מודה שזו הפעם הראשונה שנזכרתי שאכן היה סיפור כזה. זה לא, זה מתוך 1,500 הדברים שמטפל בהם שר אוצר בכל יום נתון, כמובן שזה לא משהו שאתה, זה לא היה דבר מרכזי. בא מישהו, שאל משהו, ביקש בקשה, אמרתי לא יקום ולא יהיה, והמשכתי בדרכי. אז הוא היה במשטרה והם סיפרו לו את זה. אז יכול להיות שלפיד פשוט היה עסוק? אז מה העסיק אותו באותו פרק זמן? 8 חודשים בהן כיהן כשר אוצר? מה הטריד את מנוחתו פעם אחר פעם? הנה ידיעה מדמרקר, אוקטובר 2013, בפעם השישית לפיד מנסה לסדר ג'וב למקורבו אורי שני, לאחר שניסה למנות אותו לשורת תפקידים, בהם מנכ"ל מטה הדיור, יועץ מיוחד לשר האוצר, יועץ לקבינט הדיור, מנהל ויושב ראש החברה החדשה לדיור, מנסה שר האוצר שוב לקדם את מקורבו, הפעם ליועץ בחברה החדשה. אורי שני הוא לא רק מקורבו של לפיד, אורי שני הוא אחד ממייסדי יש עתיד, הוא אחד האנשים שהעניקו ללפיד ערבות כספית בעת הקמת המפלגה,
וזה לא הכל, בעברו של שני יש עוד כמה פרטים שהרשת יודעת לספר לנו. אורי שני השתמש בכרטיס אשראי מיוחד שהנפיקה לו החברה לתשלום במסעדות בלי שסיפק חשבוניות כנדרש. אשתו של שני הזמינה סלסלת שי מתפנוקייה ומזכירתו של שני שילמה את החשבון. מלשכתו דיווחו להנהלת החשבונות בעמידר על ההוצאה כעל אירוח של 7 אנשים במשרדו של שני. כך קיבלה הלשכה זיכוי על סלסלת השי של אשת היושב ראש. הפרשה הזו ופרשיות נוספות מאז הביאו לחיינו באותה העת את הסיסמה מושחתים נמאסתם, בחירות 92, ואם הסיסמה הזאת נשמעת לכם מוכרת מימינו, לא במקרה. אני רוצה לחזור איתכם כמעט 25 שנה אחורה לסיסמה אחת, שתי מילים. מושחתים נמאסתם. נמאסתם. נמאס מהמושחתים ונמאס מזה שהם גונבים לנו את המדינה. תחזירו לנו את המדינה, מושחתים. אופס, מושחתים נמאסתם. אז הנה כמה מילים על יאיר לפיד, מסמכים, עובדות וזיכרון לשיפוטכם.